עוד השבוע, בפרשת כי תצא כתוב פסוק נפלא ביותר. אומרת לנו התורה הקדושה פרק ב' לא תראה את שור אחיך או את ציון נידחים והתעלמת מהם. השב תשיבם לאחיך. ראית את שור אחיך, איבד אותו, ציון נידחים, התעלמת, אל תתעלם. השב תשיבם לאחיך. ואם לא קרוב אליך אחיך, אתה לא יודע איפה אחיך, לא יודע איפה הוא. ואספתו אל תוך ביתך, אתה אוסף את הבעל חיים הזה לתוך הבית, והיה עמך, עד ראש אחיך אותו, עד שאחיך יבוא ידרוש אותו, ואשב אותו לו, ואז תחזיר לו, השבת עבדה. וכן תעשה לחמורו, וכן תעשה לסמלתו, וכן תעשה לכל עבדת אחיך, שתובד ממנו ומצאתה, לא תוכל להתעלם, אל תתעלם מהעניין הזה. המצווה החשובה הידועה לכולנו, מצוות השבת עבדה. שאלה שנשאלת, יש פה לכאורה כפילויות. שור אחיך, סיון נידחים, אחרי זה כתוב, כן תעשה לחמורו, לסמלתו, לכל עבדת אחיך. מה קורה פה? מי יענה לנו תשובה? יענה לנו גדול מאור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש מתוק מדבש, תראו מה הוא מסביר על דרך הדרוש, את הלשון של התורה. הוא אומר לך, אור החיים הקדוש, הפרשה הזאת באה לדבר לנו על הצדיקים. הצדיקים האלה נקראים לצד מעלתם כביכול, הקדוש ברוך הוא מחשיב אותם האחים של הקדוש ברוך הוא. תראו מה זה. הצדיקים, הקדוש ברוך הוא נותן להם כינוי, אתם אחים שלי כביכול. ואומר הקדוש ברוך הוא לאותם אחים, לאותם צדיקים, כי תראה את שור אחיך, זה בני אדם שנמשלו כבהמות, צאן קדושים, עם ישראל, נשמות טהות, נשמות האבודות, עם ישראל נמשלו, אתם צאן מרעיתי. קורא להם שור וסה. הוא אומר, אם תראה אותם נידחים, מה זה נידחים? תראה אותם נידחים שעוברים על פי השם, כל מי שעובר על פי השם נקרא נידח. ויצב השם, אל תתעלם, לא תוכל להתעלם מהם. השב תשיבם לאחיך, תשיב אותם לדרך הטובה, ובזה תקרב אותם אל אביהם שבשמיים. ולכן כתוב, השב תשיבם לאחיך, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אח שלכם כביכול. תשיבו לי את העבדות האלה, את אותם נשמות עבודות. אתה שומע אישי? כן. אם שומעים על איזה מישהו נידח, שולחים לו איזה סרטון וכבר מתחילים לעשות לו, השב תשיבם לאחיך. ואם לא קרוב אליך אחיך, ולא ידעתו, מרוחה עם הקדוש, אם זה זמן הגלות האחרון, שלצערנו הרב יש הרבה שהתרחקו, הלבבות התרחקו מהאמונה, כאשר איננו רואות בדורות הללו, עם כל זה, ואספתו אל תוך ביתך, משה. אתה יודע מה זה ואספתו אל תוך ביתך? תכניס אותו לבית המדרש. תיקח אותו לשיעור תורה. תלמד אותו אורחות חיים. תלמד אותו שבבית המדרש אור התורה יציל אותו מהכל. שהוא לא נידח, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. וזה יהיה עד שיתרצה השם וידרשהו. והוא אומרו, הדרוש אחיך אותו, ואשב אותו לו. הקדוש ברוך הוא מעלה עליך, הכנסת מישהו לשיעור תורה, הוא מתקרב, הוא מתחזק, הקדוש ברוך הוא מעלה עליך שהשבת לו עבדה עכשיו. קיימת השבת עבדה, השבת נשמה תורה להבינו שבשמיים. איך כתוב בתחילת הפרשה? כתוב שאדם ימצא וראית בשבעה יש עטיפת תואר, כתוב וחשקת ולקחת לך לאישה, ועבדת אל תוך ביתך וגילך את ראשה ועשת את ציפורניה, והסירה את שמלת שבעה מעליה ושבה ביתך, ובחתה את אביה ותימה יהיה רחמים, ואחר כן תבוא אליה ומלתה והייתה לך לאישה. אומר הזוהר הקדוש, הוא בכתה את אביה ואת אמה ירח רמים, ירח זה חודש אלול. ומה זה הוא בכתה? מה זה ואהבתה אל תוך ביתך? שם אור החיים מסביר דבר עצום. וישבה בביתך לבחור מקום מיוחד לישראל שהוא בית המדרש. ושם הוא בכתה לבכות בבית המדרש. להתחרט על המעשים הלא טובים ולשוב בתשובה. לבוא לסליחות ולהגיד ריבונו של עולם. דלתך דפקנו רחום וחנון. אל תשיבנו ריקה מלפניך. שמעתי פירוש נפלא על דרך הבעל שם טוב הקדוש. דלתך, רבונו של עולם, אני דלת, אני לא יציב. אני יודע שאני לא יציב. אני יודע פעם קם לתפילה, פעם לא קם לתפילה. פעם מצליח לשמור, פעם לא מצליח לשמור. פעם נופל בזה, פעם ככה. אני יודע אני דלת. אבל רבונו של עולם, דלתך דפקנו רחום וחנון. אל תשיבנו ריקה מלפניך. אני צריך את הרחמים שלך, אני צריך את י"ג מידות הרחמים שתשפוך עליי. אני לא יציב, רבונו של עולם, אני רוצה להיות יציב. עוד אומר החיים הקדוש, החכם צריך להשתדל עם בני ישראל בכוח התורה. עד מתי חכם צריך לעסוק בזיכוי הרבים? אתם יודעים עד מתי? עד יום פקודה שהקדוש ברוך הוא יפקוד את נשמתו.
וזה גדולי ישראל. זה גדולי ישראל שהיו עסוקים בזיכוי הרבים עד יומם האחרון. מרן הרב עובדיה, שיעורי תורה עד יומו האחרון, זיכוי הרבים. עד יומו האחרון, עד שכבר, אתם יודעים מתי הוא נפטר מהעולם? אחרי שהוא נפל, וכבר הרגיש שכבר אין לו את הכוחות ואת היכולת למסור שיעורים והכל וללמוד תורה, הוא אמר, ריבונו של עולם, אם אין את הכוח למסור שיעורי תורה וללמוד תורה, למה אני חיים? כך הוא אמר הקדוש ברוך הוא, ואז הקדוש ברוך הוא לקח את נשמתו. זאת אומרת, אם הוא היה אומר שהוא יש לו את הכוח וזה וזה, אני נותן לו, ממשיך. אבל הקדוש ברוך הוא דרש יום פקודה. ודקדק לומר, ואשב אותו לו. זה התפקיד שלך, הוא אומר. לחכם, לצדיק. אתה צריך להשיב אותו בתשובה. הדרוש הכיחה אותו. החכם שמחזיר בתשובה, זה יהיה הדרוש הכיחה אותו, עד שהקדוש ברוך הוא ידרוש אותו שיבוא אליו. אומר אור החיים הקדוש, תראו איזה מתוק מדבש. אי, אני מתרגש, אני לומד את אור החיים. וכן תעשה לחמורה, אמרנו. וכן תעשה לסמלתו. וכן תעשה לכל עבדת אחיך, שטובת מנומצתה. למה הכפילות? אומר אור החיים הקדוש, באדם יש גם גוף חומרי. באדם יש חלק רוחני, ויש את התורה שהיא נקראת מאורסת לאדם. היא כביכול האישה המאורסת, האישה של האדם. הוא אומר, כנגד הגוף אמר, וכן תעשה לחמורו. מה הקשר גוף? גוף הוא חומרי. העניין של החומר, וכן תעשה לחמורו. וכן תעשה לסמלתו, זה החלק הרוחני. אתם יודעים למה? כי הגמרא אומרת, שסמלה זה משל לבגדי מלכות שהקדוש ברוך הוא מלביש אותנו. אומרת הגמרא ככה. תנו רבנן, מרא אומרת, יש משל, משל למלך בשר ודם, שחילק בגדי מלכות לעבדיו. חלק, המלך מקמר, חלק בגדי מלכות לעבדים שלו. פיקחים שבהם, מה עושים? קיפלו, הניחו בקופסה. למה? בגדי מלכות. מה, אני יכול להשתמש תמיד בגדי מלכות? אם המלך הביא לי, סימן שהוא רוצה שאני אשמור עליהם. טיפשים שבהם הלכו, עשו בהם מלאכה. חרשו, זרו, עבודת אדמה, עם הבגדי המלכות. לימים, אומר להם המלך, הפתעה, מה? תחזירו לי את הבגדים. וואי. הפיקחים מבסוטים, רצים ללכת לפתוח את הכספת, להוציא את הבגדי, את הבגדי מלכות. שמרו עליהם, מחזירים לו, הנה אדוני המלך מגועצים. הטיפשים, החזירו את זה כשהם מלוכלכים. שמח המלך לקראת הפיקחים וכעס על הטיפשים. אמר, על מי שפיקח אמר, יינתנו כלי שהיו פיקדון בידיים חזרה לאוצר, והם ילכו לבתיהם לשלום. ועל הטיפשים אמר, הבגדים שלי שלכלכו אותם יינתנו לכובס, והם יתחבשו בבית האסורים. אף הקדוש ברוך הוא, כן, זה גמרא מסכת שבת. אומרת הגמרא, הוא נותן את הנשמה לפיקדון ביד הגוף. וכשהאדם נפטר, מגיע צריך להחזיר את הפיקדון. מה עושים הצדיקים? מחזירים את הנשמה כשהיא טהורה. ריבונו של עולם, נשמה שנתת בי טהורה, מחזיר לך אותה טהורה. ואז על גופן של הצדיקים, הקדוש ברוך הוא אומר, יבואו בשלום, ינוחו על משכב אותם. אבל הטיפשים, מה כתוב עליהם? מחזירים אותם מלוכלכת. על גופם אומר הקדוש ברוך הוא, אין שלום, אמר השם לרשעים, חס ושלום. וכן אומר החיים הקדוש, וכן תעשה לסמלתו, אתה רואה אחד נידח, תעשה את הסמלה שלו, תחזיר, שיהיה לו בגדי מלכות שהוא יזכה להחזיר אותם גם נקיים. איך? תחזיר אותו בתשועה. תלמד אותו שהקדוש ברוך הוא נתן לו נשמה טהורה שנתת בי טהורה. אומר הרב, וכנגד חלק התורה אמר, וכן תעשה לכל עבדת אחיך. אתם יודעים למה? כי מה אנחנו רואים בתפילה? ותן חלקנו בתורתך. מה זה תן חלקנו בתורתך? כל אחד יש לו חלק בתורה שניתן לו. וכיוון שכל אחד יש לו חלק בתורה, צריך להחזיר. וחז"ל אומרים, מי שעבדה לו עבדה, מי מחזר אחרי מי? בעל העבדה מה עושה? מחפש את העבדה שלו, נכון? אומר לך, התורה נקראת אישה של האדם, שנאמר אשת חיל, נמצא. וכל אחד צריך לחזר ולחפש את האישה, כוונה לחפש את האשת חיל, את החלק שלו בתורה. אומר האור החיים הקדוש, לא תראה את חמור אחיך או שורו נופלים בדרך, והתעלמת מהם. מה הכוונה? אומר האור החיים הקדוש, יבוא ויאמר הצדיק, תשמע, זה מי שנידח בעבירות, אבל מי שכבר נפל, הרבה, פגם, קלקל, הרשיע, אולי אין לו תקומה. חס וחלילה, אומר ישי, לא תראה אותו נופל בדרך, תגיד הוא נפל, ותתעלם, עקם תקים עמו. גם את אלה שכבר כמעט התיישו מהחיים שלהם, עקם תקים עמו. עמו! שהוא יסייע בדבר שירצה לשוב, תעורר אצלו את
אורות לשוב בתשובה, תגיד לו, אין ייאוש בעולם כלל, בוא תחזור לאבא שבשמיים. אבל הוא אומר, אם אתה רואה איזה אחד שמלגלג עליך, אתה בא להקים אותו ורק צוחק עליך, הדתיים האלה, זה לץ. אומר אורחי עם הקדוש, על אחד כזה נאמר, אל תוכח לץ ונסנאקה. אחד את האיס שרק מלגלג ורק זה ורק זה, ואתה רואה שאני מלדבר? יש אנשים שקשה מאוד לדבר איתם. אולי תשאיר את זה לאחרים אם אתה מרגיש שזה גדול עליך וקשה. אבל הוא אומר, אם אתה רואה מישהו שכן אכפת לו, שכן כואב לו, זה ההזדמנות שלך. זה ההזדמנות, הקם תקים עמו. גם אחד ראית נשמה שהוא אומר לך, נפלתי, די, אין לי שום תקווה, אין לי שום זה. מקווה אותיות תקווה. גיד לו, לך תתבול במקווה. לך תקווה, תהיה בריאה חדשה. תקבל תקווה חדשה. חיים חדשים. חודש אלול עכשיו זה ההזדמנות שלך לתקווה חדשה, לצאת לדרך חדשה. ראש השנה עוד מעט, תקבל נשמה חדשה, תקבל חיים חדשים. מה אתה אומר? הקם תקים עמו. ככה אומר אור החיים הקדוש. זכה אותנו הקדוש ברוך הוא להשיב את אותם נשמות אבודות. שלום וברכה, צופים יקרים ונכבדים. אני רוצה להזמין אתכם לערוץ שלנו, ערוץ כתר אליהו. בערוץ הזה בעזרת השם קבלו שיעורי תורה על פרשת שבוע, חינוך ילדים, שלום בית, אמונה, סיפורים מרגשים ועוד שלל נושאים. כל מה שאתם צריכים בעזרת השם לעשות זה להירשם לערוץ, לשתף אותו הלאה ולזכות עוד ועוד ועוד יהודים שיזכו בעזרת השם לשמוע שיעורי תורה מרגשים וטובים לנשמה היהודית. נחכה לכם, תודה רבה.